like. מרק בשר, מרק עוף, מרק עוף, מרק רגל, מרק כבש. יש מרק כבש? עם הרבה בשר? שב, תהנה, אל תדאג, שב, מפרק אותך. מרק כבש. עזוב, כבש, תעקיל פה, תעקיל פה קצת לשולחן. יושב? כן. מה עם יעקב? מה איתו? אמרתי לו שיבוא אליי. יש פה שולחן נקי, אני יושב פה. חבל. כן, אני יושב פה. איזה מרק אתה רוצה? נתחיל עם מרק כבש. יש שקשוקה תימנית? כן, כן. כן, שקשוקה יש? שקשוקה תימנית? אז גם שקשוקה תימנית. כן, גם שקשוקה תימנית. מה עוד יש? נתי! יש לחוך? כן. נחוך מצוין, נחוך עם חילבה זה מצוין. מה זה? נחוך עם חילבה, זה מעולה. נראה לי 42. ממש ממש.
וואלה, תודה. אני הייתי פה עוד לפני ניב גלבוע. אתה זוכר אותי? כן. מה, עם החברה הייתי פה. וואלה, תודה. יאללה, ישראל, זה גם סיב שם. הרמתי את הדפוח אדמה, נפל פה על ה... תודה, תודה, מצטער. הרמתי את הדפוח אדמה, החליק מהמזלג. אוי. לא, לא אמרתי כלום. תודה. בהשראה שאני מדמיינת אוי, תודה. תאונות עם ה... זהירו, במקום שאתה, זה בא עכשיו, כן. וואו. עכשיו אני בעת אשם, אבל חבל שלא בא.
זה בא עם סחוג וטחינה? טחינה, כן. אבל הם קוראים נטו. כתוב בתפריט. מה שאתה רוצה, מה שאתה רוצה, אין שום בעיה. תודה. לא, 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 תודה. תודה לכם, תודה. מה ששארתם לשם, המזרון הזה של הבית? שרשרת.
אפשר בבקשה לארוז את השקשוקה, מה שנשאר? אני לא מצליח לסיים. זה כבר קר. אני אעשה פה, עשיתי פה תאונה. אני עזר לא לעשות תאונה עם המרק, עשיתי פה מלא תאונות. עם המרק. הרמתי את הממזלג, תפוח אדמה, נפל, שפריץ פה על כל... תאונה. יש פה עדיין סימנים של התאונה. היה כל זה פה, עשיתי פה שלולית. סבת דבר. מה? פוצצתי, לא, אני לא רוצה לסיים את השקשוקה. לקחתי צלחת מרק. לקחתי מרק כבש. לחם ותאכיל. לא, נראה לי מספיקה. תודה. לא היה שתייה, נכון? לא. לחוך אחד, כן. מאה. זה לא אמר. אפשר לשלם, אפשר לשלם באשראי עם הטלפון? אם אני לא רוצה לעבור אתה רוצה לבוא לשם? אני צריך לבוא, אין לכם כזה נייד? יש, פה. אתה רוצה שאני אקח פנים? לא, זה לא ייתן לך. זה צריך קופי. כן, אז קחים 110 עם השירות. 60 ו-35 ועוד 5, נכון? כן, תוסיפי עוד 10% לשירות. בסדר, נהנת? כן, סבבה. רק תגיד לי פעם הבאה, איזה מרק יש הכי פחות עצמות? לא, בכבש אני קונה את הזרוע ואני חותך את הזרוע, אתה מבין? אבל מרק בשר אין בו בכלל עצמות, אתה מבין? אז פעם, באיזה עוד מרקים? רק רגל גם אין לו, יש לו רגל שלו, וריאות יש לך. פעם לקחתי רק כבד רגל והיה בו עצם גדולה מאוד. כן, כזה הרגל. לא, אני מעדיף עם כמה שיותר בשר, כמה שיותר פחות עצמות. בשר זה בשר, מרק בשר. בלי עצמות, כן? אין פה הרבה. טוב. אני פה עד שש. ממש.
ניב גלבוע היה פה לא מזמן. מי? ניב גלבוע. נתן להם דווקא ביקורת טובה. הוא שמע את השם, תימני הנדיב, הוא שאל אותו, מה, אתה מספר בדיחות על תימנים? ניב גלבוע אמר לו. מה, זה בדיחה על תימנים? גלבוע הוא מסוכן, הוא כמעט סגר איזה מסעדה באילת. כיסח להם את הצורה, כמעט סגר אותם. מה היום הכי מצליחים באילת? המחבוא של אדי? המחבוא של אדי? גמר. כל העולם ירד על ניב גלבוע. לא, הוא באמת אבל דיבר לא יפה, הוא אומר, חבל שנפתחה, טוב שנשרף המקום. מסעדות, יש שפים, לא, הוא חסום להיכנס, אתה יודע. יש מקומות הוא חסום מלהיכנס. לא מתעסקים איתו. אבל פה הוא נותן להם ביקורת טובה, אני חושב לזה. 7 או 8 במדד, זה גבוה אצלו. ואני הייתי פה עוד לפני שהוא נתן את הביקורת, אני ראיתי את ה... כבר פרסמו את המודעה, פרסמו פרסומת באיזה מקומון של חולון בת ים, הד העיר משהו. והגעתי להם ככה. היה. בן צרית מה זה טובה, היא נקטה לי את כל התאונה שעשיתי. היא ראתה את התאונה, מה קרה, מה קרה? ישד, אף אחד זה נקטה. מקום אחר, אכפת להם בכלל. אתה צריך לקום לחפש את המלצר בנאפיס, אתה קם, אתה הולך לקופה לחפש את המלצר. אני הולך לקופה לשלם וזהו, אני... עד שהמלצר יבוא, אני יכול שיהיה שם כל הלילה. וואו, התפוצצתי.
תחיל במשהו משהו, אחד לשניים. תיקח עם לחוך, זה עובד טוב. לחוך זה הלחם שלהם, משהו משהו. היום טוב.